מנחם אמר, אני עושה יחד עם דורון ערן סרט מתיחות לקולנוע. חשבתי על מנחם כבמאי, זה היה סרטו הראשון, לחבר אליו את ספר ריבלין עם הטירוף הנוראי שלו ואת ציפי. והרעיון היה ליצור סוג של פצצת מימן בבית הקולנוע. תני לי... כן. אז תני לי מה שיש. נגמר. מה אתה רוצה? טילון. טילון, בסדר, רק אין. אז מה אתה רוצה? הבן אדם בא, לא רוצה כלום. כל הדוגמאות ברצפה, מה אתה רוצה? אתה רואה את זה? כזה. מה? כזה. נו, אז תיקח. ייתכן, ו1 באפריל זה הסרט הישראלי הגרוע ביותר מעולם. זה כביכול סרט מתיחות, אבל מתיחות זה לא היה. זה היה כאילו מתיחות. סרט פרודיה על מתיחות. כי אז המתיחות, סרטי המתיחות היו... כל עם ישראל נהר לסרטים האלה. אז הוא אמר, בואו נעשה הפוך על הפוך. זה עם המטאטה ראינו כבר 100 פעם. נו, ואת המלט מעלים כל שנה, זה כבר קלאסיקה עולמית. הוא הושיב אותנו כשופטים בעולם הבא. אנחנו היינו צריכים לשבת ולצחוק ולאכול כמו חזירים. דינמיקה התפתחה של מופרעים. אני גם רוצה להגיד משהו, אפשר? לא. אני לא הבנתי איך אני הסכמתי להופיע שם, אבל זה מופע קלט. כי על הסט כל הזמן צחקנו. אני זוכר מצלמה רועדת, ואני חושב שעד היום, אובייקטיבית, הוא מצחיק עד דמעות. מה זה חלום? הכל חלום? מי חולם את החלום? תסתכל טוב.